כיוון שהרב אגר הזכיר מזמור ק"ז, אני אזכיר מזמור י"ח. יש סתירה. ככה פותרים כל שיעור, יש סתירה ברמב״ם. אז גם במזמור הזה יש סתירה. מי עושה מלחמה? אז כתוב, איי איי איי, עפפוני חבלי מוות, חבלי שול סבבוני, מה יהיה? מה יהיה? ויראם בשמיים השם, ועליון ייתן קולו, ברד וגחלי אש, וישלח חיצה ויפיצם וברקים רב ויהומם. ריבונו של עולם, ממרום, מציל אותי. ברור. אבל בהמשך כתוב, משווה רגליי כאיילות, אני רץ, מלמד את ידיי למלחמה. ארדוף אויביי ואשיגם, ולא אשוב עד כלותם. סתירה. הפסוק הראשון הוא פסוק חרדי. נתפלל השם, צר ביטחון בשם, הכל יסתדר. הפסוק השני הוא ציוני, ארדפה אויביי ואשיגם. כדי לתרץ את הסתירה הזאת, צריך לדעת שארבע מלכים היו. איכה רבתי בהתחלה, בפתיחתא. ארבע מלכים שלחמו באופנים שונים. מה שטבע זה, לא טבע זה. כל אחד אסטרטגיה אחרת. דוד אמר, ארדפה אויביי ואשיגם. אמר לקדוש ברוך הוא, אני עושה כן. בבקשה. אתה רוצה לרדוף אויב ולהשיג? אני מאפשר לך. שנאמר, ויקם דוד מהנשף ועד הערב למוחרתם. 24 שעות רצוף היכה את האויב לרסיסים. והיה הקדוש ברוך הוא מאיר לו בלילה, בלילות, בזיקים וברקים. כדי שהוא יוכל להילחם בלילה, השם סידר תאורת, פצצות תאורה. זיקים וברקים. אתה רוצה להילחם? יאפשר לך. עמד עשה ואמר, אין בי כוח להרוג להם. אלא אני רודף אותם, ואתה עושה. אני מוכן לרדוף אחרי האויב, אבל, איך קוראים לזה, ליצור מגע ולהרוג, אני לא יכול. אתה מוכן להרוג? אמר הקדוש ברוך הוא, אני עושה. אין בעיה. שנאמר, וירדפי מסע, כי נשברו לפני השם ולפני מחנהו. עמד יהושפט ואמר, אני אין בי כוח לא להרוג ולא לרדוף. ביטול תורה. אלא אני אומר שירה ואתה עושה. שנאמר אלוהינו, אין בנו כוח לפני המון הרב הזה. ונאמר, בעת החלו ברינה ותהילה, נתן השם מערבים וינגפו. עמד חזקיהו המלך הרביעי, אמר אין בי כוח לא להרוג ולא לרדוף. ולא לומר שירה. אלא אני ישם על מיטתי, ואתה עושה. אמר הקדוש ברוך הוא, אני עושה. שנאמר, ויצא מלאך השם, ויח במחנה השם. אם כן, לכאורה, הכי גדול זה חזקיהו. הוא אפילו לא צריך להילחם. אפילו לא לומר שירה.
הקדוש ברוך הוא, צדיקים מלאכתם נעשית על ידי הקדוש ברוך הוא, חיסל כל מחנה אויב. 185,000 יחידות האויב נפלו בלילה אחד. היסטוריונים אומרים, חיידקלים, אני יודע מה. מתו. יושבת, הוא שר שירה. נותן שיעורים. מקהלת הרבנות הצבאית. שירי קודש של מלחמה. אבל הוא לא לוחם. וקדוש ברוך הוא מסדר את הכל. אבל יותר עובד קשה, עשה. יוצא לקרב, ומזיז יחידות שלמות. אבל גמר הקרב, המכה, זה הקדוש ברוך הוא. ודוד, פרייר אחד. הוא רודף אחרי אויבים, לוחם 24 שעות רצו. בסדר, פצצות, זה... הוא עובד קשה. אם כן, לכאורה, הכי גדול, חזקיהו, יושפט, עשה נביא. ככה נראה. אבל זה סותר ספר מסילת ישרים. מי יעיז לחלוק על מסילת ישרים? פרק י' שאומר שדוד היה יותר גדול מהם. גם הם היו גדולים מאוד, אבל הוא יותר גדול. על כן היה הולך למלחמה בביטחון חזק, והיה שואל, ארדוף אויביי ואשיגם, ולא אשוב עד כלותם. מה שלא שאלו יושפט עשה בחזקיהו, לפי שלא היו מנוקים כל כך. כן, המדרגה העליונה היא שאנחנו לוחמים יותר נמוך, לוחמים, והקדוש ברוך הוא ממגר את האויב. יותר נמוך. לא לוחמים, לא ממגרים, שרים שירה יותר נמוך, שום דבר. אם כן, לא קשה. בהתחלת המזמור י"ח, דוד היה חרדי. זה מזמור ארוך. נון א' פסוקים. ובהמשך המזמור, הוא נעשה ציוני. מדרגות. סוף המזמור מגדיל ישועות מלכו. אבל איך קרה השינוי הזה? זה בגלל שהמזמור הזה מתחלק לשלושה חלקים ככל דבר בצהל, כידוע. חלק הראשון, השם יעזור לנו. חלק השלישי, אני אלחם. החלק האמצעי, אומר מסילת ישרים, מידת הנקיות. מידת הנקיות, הכוונה, הוא לא עושה הבנות. אפילו הבנות שאנשים מזלזלים וכולו. הוא לא עושה הבנות. אמרו זיכרונם לברכה, שדוד היה נזהר ומנקה עצמו ניקיון גמור מכל אלה, על כן היה הולך למלחמה בביטחון חזק, והיה שואל, ארדוף אויביי ואשיגם, ולא אשוב עד כלותם. מה שלא שאלו יושפט עשה וחזקיהו, לפי שלא היו מנוקים כל כך. והוא מה שאמר, הוא עצמו, בתוך דבריו, זה החלק האמצעי, יגמלני השם כצדקי, כבור ידיי, מידת הנקיות. ישיב לי, ואמר עוד, וישב השם לי כצדקי, כבור ידיי לנגד עיניו, והוא הבור וניקיון הזה
שזכרנו. ואז חזר ואמר, כי בך ערוץ גדוד. ארדוף אויביי ואשיגם. ומי יעלה בר השם ומי יקום מקום קודשו, נקי כפיים ובר לבב. המדרגה העליון הראשונה והשלישית, בשתיהם השם פועל. בראשונה הוא פועל לבד, השם עוקף אותנו. במדרגה השנייה, הריבונו של עולם פועל, תמיד הוא פועל. הוא פועל על ידינו ומתוכנו. כי בך ערוץ גדוד, ובאלוהי אדלג שור. יודעים מה זה לדלג שור? תרגולת בצהל, לטפס על הקיר. האל המעזריני חיל, משווה רגלי כאיילות, מלמד ידי למלחמה, וכו' וכו'. ארדוף אויביי ואשיגם, ולא אשוב עד כלותם. הם חצם ולא יוכלו קום, יפלו תחת רגליי, ואשחקם כאפר על פני רוח. לא אעשה מהם קציץ, אעשה מהם אפר. קציץ זה עדין מדי. אשחק אותם לאפר, בטיט חוצות אריקים. אם כן, יוצא הפוך ממה שאנשים חושבים. שאם אנחנו לא צדיקים, אז צריך להילחם. אם אנחנו צדיקים, לא צריך להילחם. הפוך! אם אנחנו צדיקים, צריך להילחם. אם אנחנו לא צדיקים, לא צריך להילחם. אם אנחנו לא צדיקים, צריך שהשם יילחם. וכיוון שהיום כולנו נלחמים, אתה למד שכולנו צדיקים. אגב, הוא מביא במסילת ישרים, קצת הלאה, שינייך כעדר הרחילים, מה זה שינייך כעדר הרחילים? שאלו מן הרחצה ושכולו וכולו. כלומר, החיי מה רחל זו צנועה, כך היו ישראל צנועים וחישירים במלחמת מדיין. צנועים וכשירים. צהל הוא הצבא הכי צנוע, הכי כשר על פני כדור הארץ. אף חייל אף פעם לא נגע בשבויה מן האויב. אף פעם. אז יש פרופסורית באוניברסיטה כתבה על זה מחקר שלם והסבירה למה, כי אנחנו גזענים. על זה נאמר בצפון אפריקה, חבל להתייחס. והרבנים הליטאים אומרים על זה, זה יותר קצר. צפון אפריקה חמים. הליטאים. חבל להתייחס. וכיוון שהזכרנו יהודים מצפון אפריקה, יש לנו אורח חשוב, מרדכי בניטה.
בנית, זה היתומים שהערבים רצחו, נכון? רצחו את היהודים וקלטו את היתומים במוסדות ליתומים. בניתח בן יתום תלמיד חכם, להפוך אותם לתלמידי חכמים, זה בניתח. אז יש לנו פה תלמיד חכם אשר פי שניים ברוחו, וכיוון שיש פה תלמידים תמימים שחושבים, ניקח כל הדזיות, שחושבים שהכל בא פה לבד, שניהם.